שלום לחבר הכנסת איתן כבל. שלום וערב טוב. השיחה השבועית שלנו, מה שלומך? ברוך השם יום יום. טוב, אז אתמול סוף סוף הצליח ראש הממשלה להרכיב ממשלה, ואנחנו רוצים לשמוע ממך, מה אתה מאחל לו? קודם כל הוא חושב שהוא הרכיב ממשלה, לפחות על פי ההודעות של כמה מחברי הכנסת בליכוד, נראה לי שהוא חושב שהקים. כלומר, מה אתה יודע? לא, אני לא יודע כלום, אני רק מתעדכן מאתרי האינטרנט למיניהם. שיש מהומה, כולם רוצים להיות שרים, איוב קרא רוצה להיות שר, והודיע ועוד לא שמענו את לא, איוב קרא גם חזר בו, הוא אמר שהוא לא התכוון לדברים, אנחנו יודעים את הרצון שלו להיות שר, אגב, אתה חושב שהוא צריך להיות שר? אני לא מרכיב את הממשלה, אני לא נותן סופרלטיבים, לא לדני דנון ולא לאף אחד אחר, באמת שלא. אבל מעבר לעניין הזה, תראה, זאת ממשלה צרה, 61, אתה יודע, יש לזה קשר צרה צרורה. כן. כך זה נשמע, ואני, במה שתלוי בנו, אנחנו נעשה את הכל להפיל אותה מה יותר מהר. להפוך אותה ליותר צרה, מה שנקרא. נכון. טוב, בוא נדבר קצת על מפלגת העבודה. אז הבנו, הממשלה הזאת היא צרה. מה קורה אצלכם בתוך המפלגה? מאיזו בחינה? מאיזו בחינה? למשל, כאן במשדר אמרו מקודם כמה פרשנים שייתכן והתיק של שר החוץ שמור לבוז'י להצטרפות בהמשך. אתה שותף לדבר הזה? אתה מכיר את הדבר הזה? אני לא שותף. אם הייתי מצליח להוציא, הייתי צריך לשבת ולהוציא את כל מה שהפרשנים והכתבים מהרשת אצלכם. לא רק פרשנים, אז אני אשאל אותך איתן כבל, אתה פוליטיקאי מחודד. כן, לא, אבל בואו ניגש לעניין. אם הייתי צריך להוציא את כל מה שאתם אומרים, אתה מבין... היית כל היום יושב וכותב תגובות, הבנתי. אתה לא טוקבקיסט, זה בסדר, אבל בואו ננסה להבין, למה ביבי באמת שומר את התיק של החוץ? אתה חושב שמישהו... לא, כי הוא לא סומך על אף אחד שהוא ייתן לו את החוץ. פשוט מאוד. זה לא, לפעמים לא כל דבר הוא יום לימודים ארוך. לא כל דבר הוא קונספירציה. ובאמת, האם אתה מעלה בדעתך שהמחנה הציוני מחכה רק לתיק החוץ? תיק הטיולים... מה זה? זה הסיפור המרכזי. אז אולי זה לא באמת, אז אולי, תראה, ביבי מחזיק את התיק הזה, אתה אומר הוא לא סומך, אולי זה באמת לא כל המחנה הציוני, ואתה יודע, היו תקדימים בפוליטיקה שמפלגות התפצלו לשניים, אולי יצליח לעשות משהו למפלגת העבודה? תרשום לפניך שגם בעזרת השם זה לא יקרה. אין מצב שהוא מפלג אותנו, זאת אומרת, אתה יודע, אין בכל מקום כדי שזה יקרה, צריך שיהיה איזה סוג של, אתה רואה קבוצה של אנשים שאתה יודע לזהות אותם. אז לא קבוצה, מה שקרה עם שלי יחימוביץ' שהיא עזבה את ישיבת הסיעה, מה זה היה? באמת, שלי יחימוביץ' תעזוב עכשיו את סיעת העבודה, את מחנה הציוני ותעבור להיות עם בנימין נתניהו. עדיף לה שכבר תתחפש ותיסע לארץ אחרת. זאת אומרת, זה הזוי, אין מצב כזה. זה ששלי יחימוביץ' הייתה לה ביקורת, זה בסדר, זה לגיטימי שתהיה ביקורת, גם אם לא אהבתי את האופן שבו היא עשתה את זה. אבל זה לא רלוונטי, מכאן ועד המחשבה שמישהו יושב ומגרד בראשו ואומר, וואו, איזה יופי, הנה שלי, אולי הנה יש פתח, זה קשקוש מקושקש, הרי היא בוודאי אי אפשר לקחת בשלי דבר אחד, היכולת שלה להיות אופוזיציה לוחמת מן המדרגה העליונה, זה אי אפשר לקחת את זה ממנה. ומהרגע שהממשלה הזאת מושבע, כולנו כאיש אחד לא ניתן מנוחה לממשלה הזאת. מה מבחינת החוקים שצפויים לעלות בנוגע למגזר החרדי למשל, דברים כמו חוק הגיוס, איך תצביעו בעניין הזה? תראה, אנחנו כל מה שקשור, מה שהממשלה תביא, אם אין לו באמת החלה שאנחנו יודעים לדעת שעונה על כל הציבור, אנחנו נעשה הכל כדי להפיל אותם. כלומר, אתה יודע, רוצים להחזיר את זה למצב הקודם. אתה יודע מה רוצים לעשות למשל בנוגע לחוק הגיוס? אני רוצה להזכיר לך שאנחנו אז לא הצבענו בפעם הקודמת. והפעם? ואנחנו, תשמע, כשזה יובא, אנחנו נשקול את הדברים בלגופו של עניין. אנחנו לא סוס עיוור, אוקיי? אבל המשימה של אופוזיציה, בוודאי כשמולה קמה ממשלה רעה. אין כאן, זה לא עכשיו שאתה בא, אתה עושה מלטף למישהו בממשלה את הראש.
כן, מה אתה אומר על חברכם החדש באופוזיציה, אביגדור ליברמן? ברוכים הבאים בצל קורתנו, אני אומר לאביגדור ידידי. וזה כוח משמעותי, שדרך אגב, אם תבדוק, זה גורם לכך שהפער בקולות בין הקואליציה לבין האופוזיציה, תבין, עומד על כ-50,000 קולות בלבד. ובדקתי את זה. טוב, תשמע, זו ממשלה הצרה, וזה לא פשוט. אתה יודע, כולם אומרים, יהיה פה איזשהו מהלך, יהיה פה דברים, אתה אומר, אין סיכוי. אין שום סיכוי. אני מקווה... אז כמה זמן היא תחזיק מעמד? יקרו, אני לא יודע לתת סימנים, אתה יודע, אני גם לא מנחש ומעונן, כפי שכתוב, הרי זה אסור על פי ההלכה. בהחלט. אני לא יודע לתת סימנים כאלה. טוב, אשרנו שסיימנו בדבר תורה, חבר הכנסת איתן כבל, תודה רבה לך, אנחנו מסיימים את המשדר. תודה, שבוע נעים ושבת שלום. שבת שלום.